אלה הדברים שאני מאוד מקווה שהוא לא אמר. כי אם הוא אמר, אני רוצה להסביר למה זה הוצאת שם רע, ולמה זה רשעות. כלומר, בעצם מה שאומר אותו חבר כנסת, זה שיש קבוצת רבנים, של 600 רבנים, או 100 רבנים, או רב אחד בישראל, שרוצה שיהיה גוף כשרות גרוע, כדי שהוא יוכל להקים גוף אחר. זה רשעות. כלומר, אתה רוצה, אתה מייחס לאנשים, לא לאנשים, לרבנים, למאות רבנים, רצון להכשיל את עם ישראל בארגוני כשרות, שהוא במקרה הזה הרבנות, שהוא ארגון כשרות גרוע על פי דבריו של אותו חבר כנסת, כדי להקים ארגון מתחרה. זה רשעות. אבל לא רק שזה רשעות, זה כמובן גם שקר. זה הוצאת שם רע. מכמת הימים. ראשית כל צוהר לא חשב אותם ימים בכלל על, על הקמת מערכת כשרות. אבל מעבר לזה, מה אמרה הצעת החוק של אותו חבר כנסת? היא בעצם באה ואמרה, אנחנו נותנים לרבנות הראשית את המונופול להחליט מהם הסטנדרטים בכל מקום, כאילו זאת הבעיה של הכשרות של הרבנות. הבעיה היא לא שהמשגיחים לא באים, הבעיה היא שחלק מהמשגיחים, לא כולם חלילה. הבעיה היא לא שבדוח מבקר המדינה נמצא שרוב המשגיחים הם היו קרובי משפחה של הרב או של ראש המועצה הדתית שקשורים בקשרים פוליטיים למפלגות מסוימות. לא זאת הבעיה. הבעיה היא לא שהרבנים, שרוב הרבנים של הרבנות לא אוכלים מהכשרות שהם נותנים. מה הבעיה? הבעיה היא שאין סטנדרטים אחידים. עכשיו, רק מי שלא מבין בכשרות חושב שזאת הבעיה של הכשרות בישראל. וכי מישהו דרש מהבד"ץ של העדה החרדית או בית יוסף לעמוד על אותם סטנדרטים, זאת לא הבעיה של הכשרות. הבעיה המרכזית היא שהרבנות הראשית היא גם מונופול שאמור לקבוע סטנדרטים, והוא גם זה שממנה את העובדים, והוא גם זה שמפקח ובעצם לא יוצר תחרות. מה אנחנו באנו ואמרנו? באנו ואמרנו לרב בן דהן, שבזמנו היה מעורב בעניין, למרות שאנחנו חושבים שזו הצעה לא טובה, אבל בוא לפחות נעמוד על שני דברים. א', שתהיה התחייבות שהרבנות לא תחמיר את הסטנדרטים, וב', שהיתר המכירה ייקבע כסטנדרט שלא יורדים ממנו. למותר לציין שהם לא עמדו בהתחייבות הזאת, כי איזה רב ראשי יכול להתחייב, במיוחד אם הוא רב ראשי חרדי, שהוא לא יגבה, שהוא יגבה את היתר המכירה תמיד. והם שלחו איזה מכתב כלשהו, אבל גם אז אמרנו, אוקיי, לא עמדתם בשום התחייבות שלכם, שתציגו לקראת הצגת החוק הזה, שהיא לא טובה, לא מייעלת, לא משפרת שום דבר. באנו ואמרנו, אתם יודעים מה, לפחות תפתחו את אזורי הכשרות, דיינו, תאפשרו איזה תחרות מינימלית של הרבנות, בכלל לא של צוהר, צוהר לא יודע בעסק הזה. מה שאגב, ועדת הרפורמות של הרבנות הראשית המליצה על הדבר הזה, עד שכמה פוליטיקאים ביטלו את ההחלטה הזאת. מה אנחנו בעצם אומרים? מונופול במהות שלו הוא רע. איפשהו לא יהיה, בבריאות הוא רע, ולכן יש המון קופות חולים. בכל תחום שבו יש מונופול, זה מוביל לשחיתות, מוביל לביורוקרטיה. במקרה שלנו זה מוביל לחוסר כשרות. ולכן באנו ואמרנו, ההתנהלות של הרבנות הראשית מובילה לחוסר כשרות? אני אומר את זה. כל הציבור אומר את זה, באמון, מידת האמון שהוא נותן בקשות. ודאי, אסור להכליל, יש מקומות, בסופו של דבר מה שקובע זה המשגיח, יש משגיחים מצוינים, יש משגיחים לא טובים. אני יכול לצטט רב שנותן קשרות היום על אחד האזורים היותר מורכבים, רב שנותן קשרות והוא אומר לאנשים שבאים לשאול אותו, מטעם הרבנות הראשית, מאות אלפים ניזונים משולחנו, והוא אומר, אני כוס מים לא הייתי שותה במקום שעליו אני משגיח. אז אני לא אומר את זה, הם אומרים את זה, אנשים שנותנים את הכשרות אומרים את זה. די לראות מי ניזון מהכשרות. אז לייחס לנו שרצינו, להרוס חוק טוב כדי להקים מערכת כשרות, ההפך הוא הנכון, להפך, אנחנו הראשונים שנרצה לשפר את מערכת הכשרות של הרבנות, נשמח מאוד לשפר אותה, אין שיפור בלי ייעול, ואין ייעול בלי תחרות. הרב, אני שומעת שנפגעת מהדברים של חבר הכנסת. ממש לא נפגעתי, אני פשוט חושב שהדברים האלה מעידים על יהירות, מעידים על בורות, ובעיקר מעידים על חוסר הבנה של המטריה.